פירושו שיש משמעות למה הדבר הזה עצמו קרה. הרגל שלך נשברה, יש סיבה למה היא נשברה, כדי שתישבר. אתה אמור לחוות משמעות, את שיא המשמעות, את שיא השלמות, את תכלית כל הבריאה, את תכלית כל העולם, בזה שנשברה לך הרגל, בלי קשר למה שיקרה אחר כך. עכשיו, מי שיחפש משמעות של כל דבר, נגיד לדוגמה נשברה לו הרגל, ואז הוא אומר, אוקיי, למה נשברה לי רגל? כדי שאני לא אלך לאירוע. ואז הוא ישאל, טוב, ולמה אני לא צריך ללכת לאירוע? מה המשמעות של זה שאני לא אלך לאירוע? כאילו, מה, לאיפה זה מוביל? אוקיי, נשבר הרגל כדי שאני לא אלך. ולמה אני לא צריך ללכת? כדי שאני לא אפגוש את ההוא. ולמה אני לא צריך לפגוש את ההוא? כדי שאני לא אריב איתו. ולמה אני לא אריב איתו? כדי שאני אהיה מאושר. ולמה שאני אהיה מאושר? כדי שיהיה לי טוב. ולמה יהיה לי טוב? כדי שיהיה לי מה שאני רוצה. ולמה שיהיה לי מה שאני רוצה? בסופו של דבר הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כל מה שהוא חשב שזה משמעות כל כך גדולה, הוא יראה שאין לזה שום משמעות. זאת אומרת, כי אם כל דבר ברצף יש לנו ציר זמן עם אירועים, עם כל אירוע המשמעות שלו זה שהוא מוביל לאירוע הבא. זאת אומרת שכל האירועים אף פעם לא נעצרים, כאילו כל דבר יש לו עוד משמעות ועוד משמעות ועוד משמעות. זאת אומרת שאין שום משמעות בעצם, כי אם כל דבר יש לו משמעות, אז זאת אומרת אם כל דבר מוביל למשהו אחר, אז לשום דבר בסופו של דבר אין משמעות, כי שום דבר בעצם לא מוביל לשום מקום. להגיד שכל דבר מוביל לאיזה מקום, להגיד שתמיד יש יותר טוב, זה בעצם להגיד שאין טוב. נגיד בגן עדן אומרים כן, ואז בגן עדן תוכל להתקדם, זה אומר שגם שם יהיה לך רע. מה שונה הגיהנום של פה מהגן עדן של שם? אם בשני המקומות אתה יכול להתקדם, אז בשני המקומות רע לך. הרי גם בגן עדן, בסיפורים, גם שם יש קטגוריות ומחלקות, ויש גן עדן למתקדמים, וגן עדן למתקדמים יותר, וגן עדן שלב א', וגן עדן שלב ב', וגן עדן תוכנית מגירה, וגן עדן התכלית הסופית, כל מיני גן עדנים. אבל תמיד אומרים, אתה יכול להתקדם, אבל אם אתה יכול להתקדם, אז מה זה שונה מהדרג שיש פה? הרי כל הסבל שיש פה, זה בגלל שאתה יכול להתקדם, אתה אף פעם לא מלא, אין לך אף פעם שלמות, אתה מי יכול להתקדם, אז גם שם ידפקו אותך בסיפור אחר. תראו לך, זה גן עדן, עכשיו תהנה מזה שאתה יכול להתקדם. העניין הוא, נראה שאם אתה תמיד יכול להתקדם, בעצם אין משמעות לשום דבר. עכשיו, בוא נניח שלכל התהליכים יש איזו תכלית סופית, שפה נעצרים. נגיד לדוגמה, נגיד שכל דבר יש לו, הוא מוביל לאיזה דבר, עד שבסוף אנחנו מגיעים לאיזה נקודה שהיא המטרה הסופית. עכשיו נשאל, רגע, ומה המשמעות שלה? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שהמטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, ואז עוד פעם במילה אין שום משמעות לשום דבר, כי אם גם המטרה הסופית מובילה למשמעות אחריה, אז אין שום משמעות לשום דבר. או שהיא לא מובילה לשום דבר, ואם היא לא מובילה לשום דבר, גם כן אין איזה משמעות. זאת אומרת, כי אם האירוע האחרון, אתה אומר, נגיד, מה התכלית שלשמה כל האירועים קורים? כדי שבסוף יהיה לנו טוב. אוקיי, ולמה אנחנו צריכים שבסוף יהיה לנו טוב? עכשיו יש שתי אפשרויות. או שזה מוביל למשהו אחר, ואז במילה אין שום משמעות לזה שיהיה לנו טוב, כי גם זה עצמו מוביל למשהו אחר. או שזה לא מוביל לשום מקום. ואם זה לא מוביל לשום מקום, אז עוד פעם אין איזה שום משמעות. זאת אומרת, בכל מקרים אתה אומר שהמשמעות של הרגע הזה היא נגזרת מהרגע הבא, אז גם אם תגיד שזה עד הסוף, אין שום משמעות, וגם אם תגיד שיש סוף, אז אין שום משמעות. כי תמיד בסוף אתה תגיע לאין משמעות, איך שלא צורב את זה. ודבר נוסף שצריך לזכור, שברגע שאתה אומר שמשהו מסוים הוא בשביל משהו אחר, שדבר מסוים הוא כדי להשיג תכלית אחרת, זה מתקשר לעניין של הייעוד. כשאתה אומר אני עושה כדי להשיג דבר אחר, זה אומר בעצם שכרגע זה לא שלמות, כי אתה בעצם מפחית את המשמעות של הדבר. אתה אומר זה לא מספיק משמעותי, זה משמעותי רק בשביל. ולכן מי שיחפש את המשמעות הוא יראה שאין שום משמעות, ואז אם אין שום משמעות, במילה זה אומר שכל דבר הוא המשמעות. ויש בזה הרבה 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 דברים. אני רק אתן נקודה אחת לסיכום, הנושא פשוט. מי שיבין את הדברים האלה על בוריים, בסופו של תהליך הוא יגיע למצב שכל דבר שקורה לו ייהנה ממנו. כי המשמעות של כל הדברים זה החיבור של המשמעות ואין משמעות. היופי של העולם זה החיבור של ההפכים. ובן אדם שיבין את הדברים האלה, בסופו של דבר, כל אירוע ואירוע שיקרה לו, הוא יראה את החיבור שלו לאחדות. ואז בעצם מכל דבר הוא יפיק משמעות. זאת אומרת, כשישבר לו הרגל, הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא יגיע לאירוע, הוא יפיק מזה הנאה מוחלטת. כשהוא לא יגיע לאירוע, הוא גם יפיק מזה הנאה מוחלטת. הוא תמיד יהיה בשיא המשמעות. כי כל דבר מחובר ישירות לשורש שלו. אני אתן עוד דוגמה. נגיד ניקח את ציר הזמן. מה היה לפני הזמן? האין זמן.
זאת אומרת שאם אתה רוצה לחזור לאין זמן, מה אתה צריך לעשות? ללכת אחורה בציר הזמן. אבל יש עוד דרך יותר קצרה להגיע או הפוך, ללכת עד הסוף של הזמן ואז עוד פעם תגיע לאין זמן. כי אם נגיד תלך עד הסוף תגיע לאין זמן, יש לנו אין זמן שבתוכו יש זמן ובצדים מקיף אותו האין זמן, תלך מצד לצד בסוף תגיע לאין זמן. זאת אומרת שאם אתה נמצא באיזה נקודה ואתה רוצה להגיע לאין זמן, אתה צריך ללכת לקצוות רחוק. אבל יש דרך קיצור להגיע לאין זמן. מה דרך קיצור? ללכת לעומק של הזמן. קח רגע אחד של מציאות, תחקור אותו לעומק, ודרכו תגיע לאין זמן. אתה לא צריך ללכת אחורה או קדימה עד הסוף כדי להגיע לאין זמן. אתה יכול עכשיו ישר ללכת לאין זמן. אתה יכול, לא צריך ללכת לקצה של המקום, ימין או שמאלה, כדי לצאת מהמקום. אתה יכול להיכנס לתוך המקום, לתוך ממד המקום, ולראות את האין מקום. אותו דבר לגבי הנושא של לא הובן. תסביר לעומק. לא, מאוד פשוט, מאוד פשוט. אם אתה רוצה לדעת מה היה לפני הזמן, זה יותר פשוט מה שנדמה. מי שרוצה לדעת מה היה לפני הזמן, פשוט שישאל את עצמם מה הזמן עשוי. כרגע יש זמן, תשאל את עצמך מה זה זמן, מה זה מקום, תחקור את הדבר הזה, תבין שהמקום עשוי מאין מקום. שהזמן עשוי מאין זמן. זאת אומרת שכרגע אתה מחובר לאין זמן. אתה לא צריך להגיד שהזמן נוצר לפני טריליארד שנה. הזמן כרגע נוצר. כרגע הזמן מתהווה מהאין זמן. עכשיו, אותו דבר לגבי העניין של המשמעות. זאת אומרת, אתה לא צריך ללכת להתחלת כל האירועים או לסוף כל האירועים כדי למצוא את המשמעות. אתה מספיק שתחקור את המשמעות של הדבר, ואז עכשיו אתה כבר תחווה את המשמעות. אותו דבר נגיד לגבי סיבה ותוצאה. מי שרוצה להבין את הסיבתיות והתוצאה, מי שרוצה להבין מה הסיבה של כל הסיבות, הוא יכול ללכת אחורה בשרשרת של הסיבות ולגלות את הסיבה הראשונה, או שהוא יכול בעצם ללכת בשרשרת של התוצאות ולגלות את התוצאה האחרונה. אם תגלה את התוצאה האחרונה, תגלה את הסיבה הראשונה. אם תגלה את הסיבה הראשונה, תגלה את התוצאה האחרונה. אבל יש דרך קיצור. אתה יכול עכשיו לשאול את עצמך, אוקיי, נניח שיש סיבה X, נניח שיש תוצאה Y, אבל למה כרגע הרגע הזה קיים? הרי יכול להיות ישר X ו-Y, למה צריך את הרגע הזה בכלל? ואם תחקור את זה, אז במילה אתה תבין שבכל רגע יש את ה-X וה-Y. זאת אומרת, כל רגע הוא גם הסיבה וגם התוצאה. ובסיכומו של דבר, לגבי עניין הסימנים, כל אחד שיבחר על עצמו דרך, אם בא לו לחפש סימנים בכל דבר שיחפש, בא לו לא לחפש שלא יחפש, אבל אני אסביר, בן אדם שלא מחפש סימנים, פירושו שהוא לא מחפש יותר שום משמעות בשום דבר. זאת אומרת, אם נגיד הוא נפרד ממישהי ומישהי זרקה אותו, או מישהו זרק אותה, היא לא שואלת למה זה קרה. כי לשאול למה זה קרה זה בעצם לשאול מה המשמעות של הדבר. בן אדם נגיד פיתרו אותו מהעבודה, הוא שואל למה פיתרו אותי, הוא מחפש משמעות. כשבן אדם זורק את הקוביות של השש בש, הוא לא שואל למה, מה המשמעות שיצא מספר מסוים. הוא לא שואל מה משהו, יצא, מה השאלה. עכשיו, אם אתה לא מחפש משמעות, אז אל תחפש משמעות בכלל. מבחינתך נפלת, נפצעת, אל תשאל למה זה קרה. זה קרה לך את הדבר הכי רע, אל תשאל למה זה קרה. קרה לך את הדבר הכי טוב, אל תשאל למה זה קרה. אם אין משמעות, אין משמעות. אבל אם אתה אומר, לא, מה זאת אומרת? מה, יכול להיות שסתם פיתרו אותי, שסתם זרקו אותי, שסתם נפצעתי? לא יכול להיות, יש משמעות. אם אתה חושב שיש משמעות למה שקורה לך, אז יש משמעות לכל דבר. ולמה? כי אם התהליך כולו יש לו משמעות, אז כל התהליכים שלו יש לו משמעות. ואם התהליך כולו אין לו משמעות, אז לכל התהליכים שלו אין משמעות. ולמרות שכביכול מה שאני אומר עכשיו לא לוגי, מה שאני אומר עכשיו כביכול הוא לא מוכרח, כי אולי יש משמעות לתהליך, אבל לחלק מהתהליכים יש ולחלק מהתהליכים אין. אבל זה לא נכון. כי עדיין נשאל, אם יש משמעות לתהליך הכללי, אז האם יש משמעות לכך שלחלק מהדברים יש ולחלק מהדברים אין? אם נחקור את הדבר הזה, בסופו של דבר נגיע לאיזה סוג של התאחדות. לא ניכנס לזה עכשיו, אבל העניין הוא פשוט. אם את בן אדם בוחר להגיד שלכל דבר יש משמעות, אז תחפש את המשמעות של כל דבר. אם אתה בוחר להגיד שאין משמעות לשום דבר, אז נגמר, אתה לא מחפש יותר שום משמעות לשום דבר. ואם תלך עד לקצה המוחלט, עכשיו אני אתן דוגמה, אבל אני אקצין את זה. כי אם אתה חושב שאין שום משמעות לשום דבר, אתה גם אמור להפסיק לאכול. למה אתה אוכל? אתה אוכל כדי לחיות. זאת אומרת שהמשמעות של האכילה שלך זה כדי לחיות. זאת אומרת שאתה חושב שיש משמעות לדברים. זאת אומרת, זה לא סתם אוכלים. אני לא סתם בריא. אני בריא כי אכלתי. זאת אומרת, יש פה סיבה ותוצאה. יש פה איזה משמעות. המשמעות של האכילה זה התוצאה של הבריאות. המשמעות של הבריאות זה הסיבה, הוא נוצר מסיבה ותוצאה. עכשיו, אם יש פה קשר של סיבה תוצאה, יש פה איזה משמעות, יש פה איזה משהו.
אם אתה אומר אין שום משמעות לשום דבר, והכל זה אקראי לגמרי, שבאדם אומר אין שום משמעות לשום דבר, פירושו הכל אקראי. אוקיי, אז אקראי לגמרי גם שאתה קם לאכול מהמקרר. יפה, בדיוק. השאלה היא איך אתה חווה את זה. כי אם אתה חווה את הכל כאקראי, אז אין בכלל שום שאלה. מה השאלה? אז זה אקראי. אבל אם אתה חווה שאתה קם לאכול כדי לחיות, אז אתה משקר את עצמך, כי אתה אומר שיש פה דברים שהם סיבת הוצאה. אתה לא יכול מצד אחד להגיד הכל אקראי, אבל כדי לחיות אני צריך לאכול. רגע, אבל הכל אקראי, תחליט. או שהכל אקראי או שזה לא אקראי. כי אם זה אקראי מוחלט, והכל פה אקראי, אז מה שייך להגיד לעשות כדי? הרי זה אקראי, מה שיקרה בעוד רגע זה בכלל אקראי. גם מה עכשיו, ואם תתעמק בזה, אתה תבין שגם מה שקורה עכשיו אקראי. אם יש גם מה שקורה עכשיו אקראי, אם אין שום שאלה למה אתה עושה, כי הכל אקראי. בוא נלך הפוך. אם תגיד שלכל דבר יש סיבה, לא הכל אקראי, לכל דבר יש סיבה, אז ממילא, אז אם לכל דבר יש סיבה, אז זה אומר שיש סיבה. למה, אז מה הסיבה בעצם שבגללה אני אוכל? מה אמרנו? בוא נתרכז. לא, לא, בוא נלך על האקראיות. בן אדם מגיד שהכל אקראי. בסופו של דבר, אם הכל אקראי, אז אומר שגם כשאני אוכל זה באופן אקראי. זאת אומרת, בעצם למה אני אוכל אקראי? זה עצמו. זאת אומרת, הוא לא אוכל כדי להיות בריא. הוא אוכל כי הוא אוכל. עכשיו בוא נלך על זה. זאת אומרת, שאם הוא ילך לקצה של האקראיות, הוא יגיע למצב שבו הוא אוכל כי הוא אוכל. כי זה שאחר כך, כי הכל זה אקראי בכלל. זאת אומרת, זה קורה כי זה קורה, אין בכלל שום, מה שקורה אחר כך זה לא קורה בגלל לפני כן. עכשיו אני אלך לכיוון ההפוך. נגיד שבן אדם יגיד, לכל דבר יש סיבה. עכשיו, אם לכל דבר יש סיבה, גם אז זה אומר שאתה אוכל כי אתה אוכל, ואתה לא אוכל כדי להיות בריא. למה? זאת הסיבה עצמה. ולמה, נכון, אבל למה? כי אם תגיד שאתה אוכל כדי להיות בריא, אז נשאל רגע, אם התכלית זה להיות בריא, אז למה צריך לפני כן לאכול? נלך ישר ללהיות בריא. מה צריך, מה התכלית? מה התכלית שלשמה יש לנו סיבת הוצאה? אתה יכול להגיד שהתכלית של האכילה היא הבריאות. אבל אז תשאל, מה התכלית שבגללה קיים תהליך שבו דבר מוביל לדבר אחר? הרי זה לא יכול להיות בעל תכלית. זאת אומרת, כשאומרים הכל לטובה, יש פה בעיה מאוד רצינית. כי אם הכל לטובה, נניח שבאמת הכל לטובה. נניח שבסוף יש איזה טוב והכל לטובה. אבל מה הסיבה שבגללה קיימת מציאות שבה הכל לטובה ולא רק טובה? זאת אומרת, אתה יכול לשאול, אוקיי, למה זה קרה? לטובה. אבל מה הסיבה שבכלל זה לטובה? למה לא יש, למה אין רק טובה? ולזה אי אפשר להגיד לטובה. מה זאת אומרת לטובה? הרי בכל מקרה, הרי הטובה היא אותו טובה. את יכולה להיות אותו טובה גם אם לפני כן הלך רע וגם לפני כן הלך טוב. וזה בעצם אומר, ואז בעצם, אם אתה תגיד שלכל דבר יש סיבה, ואז תגיד כן, כל דבר מוביל לאיזה סיבה. ואז נשאל, ומה הסיבה שהדבר מוביל אל הסיבה? והוא לא ישר התוצאה. ואז התשובה היא, שבעצם כל דבר הוא הסיבה של עצמו. אז בעצם ראינו שגם אם תלך לקצה של האקראיות וגם אם תלך לקצה של הסיבתיות, בסופו של דבר אתה תחווה את המציאות אותו דבר. ושיהיה לכולכם יום מסובב של הסיבה ותוצאה, שזורקים קוביות שש בש, אבל המספרים תמיד יוצאים שש שש. תודה.